שלום וברכה, שבת פרשת בהעלותך. אתם יודעים, כאשר בני ישראל במדבר, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים נבנה המשכן, ובו שרתה שכינתו של הקדוש ברוך הוא. מעל המשכן היה תמיד באופן תמידי ענן כזה ניסי, שכאשר הוא היה עומד מעל האוהל, מעל המשכן, בני ישראל היו חונים, אבל כאשר הוא מתחיל לעלות ולזוז, בני ישראל היו מתקדמים במסעם לכיוון ארץ ישראל. כאשר הם היו במדבר סיני, מדבר צין, 40 שנה, היו להם 42 מסעות. הם היו מתנהלים הכל לפי ענן. עוצר, גם הם עוצרים. הוא מתקדם, הם מתקדמים. וזה מה שכתוב בתורה, על פי אדוני ייסעו בני ישראל, ועל פי אדוני יכנו. כלומר, הכל מתנהל במדבר על פי הוראות שימוש של בורא עולם. אין להם הרבה ברירות בתוך המדבר, צריך שמישהו יכוון אותם, הם לא יודעים לאן להגיע. זה לא מדינה, זה לא כלום, לא משהו משהו מסודר, אין איזה שילוט. כמה מוסר השכל יש לנו ללמוד מכאן, שמי שצריך להנחות אותנו, זה רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו. הוא יוצר הכל, הוא בורא את הכל. הוא נותן לנו את הוראות השימוש, איך עלינו להתנהג בעולם הזה, כדי שנזכה בעולם הזה ונזכה לחיי העולם הבא. אמנם יש תמיד כאלה שמשמיצים, מתקיפים, אתם הדתיים, כל החיים שלכם לפי התורה, לפי הרבנים, אין לכם שיקול דעת, אתם תמיד מחליטים לכם, אתם לא עצמאים לחשוב. אז קודם כל זה לא נכון עובדתית. אנחנו ברגע שאנחנו נולדים, מי שנולד ירשם, מתחיל ללמוד תורה, התורה זה החוקים זה הלכה, הלכה זה מלשון הולכה, אז אני לא צריך כל הזמן לשאול את הרב. מתי אני שואל את הרב? אני שואל את הרב רק כאשר יש לי שאלות חריגות שנוצרו, או שאלות הלכתיות שלא כתוב אותן בדיוק, או שאלות שאני צריך לדעת, להשקיע, לא להשקיע, לעשות את העסקה הזאת, לנסוע, לא לנסוע, עניינים רפואיים, דברים כאלה. למה לא? מה רע בדבר הזה, תגידו לי? נניח עכשיו קנית איזה מכונית או איזה מכשיר יקר ביותר. יש לך תקלה, מה אתה עושה? יש לך איזה שאלה, משהו שאתה לא מבין בהפעלה. אתה מתקשר לטכנאי. עכשיו, הטכנאי לא תמיד הוא יודע, לא תמיד הוא מבין, ולפעמים גם כן הוא תוקע לך גם כן איזו המצאה חדשה. אבל אם נניח אתה מקבל טלפון של היצרן מיפן או מסין, ואומר לך, תשמע, כל שאלה שיש לך, תתקשר אליי, אני אענה לך, אני אכוון לך, אין לך מה לדאוג. זה דבר נפלא. לי היה פעם כזה דבר, קניתי מכשיר יונקר של החימום מים בירושלים, המהנדס נתן לי את המספר שלו. הוא גר בחיפה, אני אזמין אותו כל פעם, אמר לי, כל שאלה שיש לך תשאל, ובאמת פתר לי המון בעיות ברגע שהייתי מתקשר אליו. ככה עם ישראל זכו שמי שנותן לנו את ההוראות, את ההסברים, שמסביר לנו הכל מה צריך לעשות, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, שעליו נאמר, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, המאיר לארץ, לדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. הוא היצרן הראשי. זה לא טוב. תגידו לי, זה גרוע לשאול את הקדוש ברוך הוא, שזה דבר הנפלא ביותר שיש לנו את הזכות הזאת. ולכן, כאשר בית המקדש היה קיים, ובתקופת הנביאים ומשה רבנו, אי אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כן? אתה יכול לדבר איתו, אבל את התשובה היית מקבל אותה מדרך הנביא. הנביא היה בא ומעביר את התשובה של הקדוש ברוך הוא. אבל בעוונות הרבים, לאחר שחרב בית המקדש, חז"ל אומרים, נטלה הנבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. בימינו יש נביאים שהם נקראים חכמים, חכמים נביאים. זה קצת שונה. הנביאים של פעם, אומר לנו הרמב"ן, שהם היו מקבלים את ההשראה, וההשראה הזאת על ידי חלומות, על ידי כל מיני דברים שהקדוש ברוך הוא מעביר להם את המסר. אבל בימינו, כשחכמים יושבים ולומדים את התורה, אז דרך הלימוד התורה, הקדוש ברוך הוא, כשאתה שואל את הרב, הוא עונה לך את התשובה, דרך תשובת הרב. זה מעין נבואה כשאתה שואל את הרב. בטח, אתם לא יודעים את זה. ולכן חז"ל אומרים, חכם עדיף מנביא. למה חכם עדיף מנביא? נביא זה משהו ענק, זה משהו רוחני גדול מאוד. אז למה חכם עדיף מנביא? מצאתי לזה תשובה נפלאה בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, הנביא, נכון, זה דבר הכי גדול והכי קרוב לקדוש ברוך הוא, אבל כדי שהוא יקבל נבואה, הוא צריך לקבל השראה מיוחדת שתשרה עליו הנבואה. לא תמיד הוא היה זוכה לדבר הזה, לא כולם היו כמו משה רבנו. אבל אצל החכם אומר לנו, הזוהר הקדוש, הוא אומר אצל החכמים, שכל הזמן לומדים תורה, אפילו לרגע אחד לא נטלת מהם רוח הקודש. לכן תמיד צריך לשאול את הרבנים שהם מסייעים לנו. וזה אומר, הרבי מאיר אומר לנו, כל העוסק בתורה, לשמה זוכה לדברים הרבה, ונהנים ממנו עצה ותושייה. אתם רואים, בכל העולם באים לרבנים לשאול אותם, אפילו הגויים.
לאורך כל ההיסטוריה, היו באים לשאול את גדולי ישראל, את הרבנים, לשאול אותם שאלות בהנהגות. היו גויים, מלכים באומות העולם, שהיו לוקחים יועצים יהודים, אפילו הרמב"ן, שהיה רופאו של הסולטן סלאח א-דין, ודון יצחק אברבנאל, ועוד הרבה גדולי עולם, ששימשו את המלכים הכי גדולים בעולם, בתור יועצים, כי ידעו את חוכמתם, שהיא חוכמת אלוקים. ולכן צריך תמיד לשאול כל דבר מהרב, ולכן מה אמרו חז"ל? כל הנוטל עצה מן הזקנים אינו נכשל. תמיד תתייעצו עם הרב, אתם לא נכשלים. לא תיכשלו אף פעם, ומה שכתוב, עשה לך רב, להסתלק מן הספק. יש לך ספק? הולכים לרב, הרב יפסוק לי. ורגע, מי אמר שהרב צודק? אולי הוא טועה? שאלה הזאת גם אני שאלתי פעם. ממש בתחילת דרכי, ככה כשהתחתנתי, ואחרי כמה זמן ראש הישיבה שלי, קוראים לו הרב הצדיק, הרב ראובן אלבז שליטה, והוא אמר לכל האברכים, תלכו תקנו בשכונת רמות ד', תקנו שם דירות. אבל זה היה דירות על הנייר, ואז היו הרבה בעיות של פשיטות רגל וכל מיני בעיות כאלה. ואני הייתי מהבודדים שהלכו וקנו. אבל כולם אמרו לי, מה, השתגעת על הנייר, לך תדע, פשיטות הרגל, תפסיד את הכסף שלך, אפילו אני עם האמונה שלי הגדולה שהייתה לי ברב, נכנסו לי ספקות, ואז הלכתי למורי ורבי לרב אלבז, אמרתי לו, כבוד הרב, אני עשיתי כל מה שאמרת באמת באמונה, אבל משגעים אותי אנשים ואומרים, מה, אתה יכול להפסיד כל הכסף שלך? מה אני אמור לעשות? אולי הרב חס ושלום, אולי אם הרב טועה או משהו כזה. תשמעו תשובה שהרב אמר לי, והיא תשובה שהייתה נר לרגלי לכל החיים שלי. אמר לי הרב, תקשיב שלמה, גם אם טעיתי, כן, יכול להיות שטעיתי, הקדוש ברוך הוא יהפוך לך את הכללה לברכה. אתה יודע למה? לא בגלל שזה אני. כי הקדוש ברוך הוא אמר לך, עשה לך רב והסתלק מן הספק. אתה שמעת על הקדוש ברוך הוא, באת לשאול את הרב. אז הרב לא יביא את הקדוש ברוך הוא לא יביא את הכלה על ידי הרב. גם אם באותו רגע התשובה לא הייתה נכונה, באמת הפסדת באותה עסקה. בהמשך אתה תראה רווח. אם לא תראה את הרווח בעולם הזה, תראה את הרווח בעולם הבא. כי אתה עשית מה שההלכה מצווה אותך. וזה לימד אותי מוסר לכל החיים. הנה, הלכתי, שאלתי את הרב, לא בדיוק יצא. מי אמר לך שזה לא בסדר? אולי באותו רגע מה שהוא אמר לך, שלעשות ועשית, נכון שזה לא הצליח בנקודת המבט שלך, אבל בנקודת מבט אחרת מהסתכלותו של הרב, שכיוונו אותו לכוון אותך, זה הדבר הטוב ביותר בשבילכם. היה פעם לפני איזה 100 שנה בישיבת מיר באירופה, היו שני בחורים שלמדו בארצות הברית בישיבה, והם הרגישו ממש ממש לא טוב, ולשניהם התגלתה בדיוק אותה מחלה זהה. ואז כשהם באו לרב שלהם, רבי ירוחם ממיר, הוא אמר להם, תשמעו, אתם חייבים ללכת לקבל טיפול רפואי רציני. אבל אני שולח אתכם לרב אחד גדול מאוד, שהוא מבין בתחום הזה, הוא מבין בתחום הרפואה, משהו כמו הרב פירר של היום. תלכו, תתייעצו אותו, ומה שהוא יגיד לכם, אתם לא משנים פסיק. פסיק אתם לא משנים, מה שאומר לכם, זה מה שאתם בדיוק עושים. ולאחר מכן גם כן תלכו, תבקשו ברכה מהרב הגדול, החפץ חיים, רבי בישראל מאיר הכהן. טוב, זה מה שהם הלכו, הגיעו לחפץ חיים, היה בעיות, עד שהצליחו לקבל, בשנייה האחרונה תפסו אותו, ואז הצליח לברך אותם, כי אמר להם הרב בלעדיו, אתם לא הולכים לניתוח. ואחר כך הלכו לרב השני, והרב השני אמר להם להתנתח רק אצל רופא מסוים. ואם יגידו לכם מישהו אחר, אתם לא מסכימים, גם אם לא הסכימו לנתח אתם, תלכו הביתה, רק הוא ינתח אתכם. הגיעו לשם, הציעו להם כל מיני רופאים, אמרו להם, רק את הרופא הזה. הראשון התנתח אצל הזה, החלים, אחרי 3 ימים, חזר לישיבה, והאריך ימים, וכשהוא הגיע לארצות הברית, סיפר על המחלה, כולם אמרו לו, זה היה הרופא היחידי בעולם שיכול לנתח. השני, שיגעו אותו, תשמע, הרופא עסוק, עוד אין לנו אפשרות עכשיו, אנחנו לא יכולים, יש לנו רופאים מצוינים, אתם מכירים את השכנועים האלה? בסוף ניתח אותו רופא, אחרי 3 ימים הוא נפטר. תמיד היה חוזר רבי ירוחם ממיר לתלמידים שלו, ואומר, זה ציית, זה לא ציות, ותראו מה קרה. תראו מה זה כוח, על פי השם יחנו, על פי השם ייסעו. כל דבר שאתם עושים בחיים, בעזרת השם, אם ירצה השם, ובסייעתא דשמיא, ולהתייעץ עם תלמידי חכמים, ותזכו לשפע, ברכה והצלחה, ברוחניות ובגשמיות. נזכה לכל הישועות עם חיילינו וחטופינו שיחזרו לביתם בשלום. נזכו לשנים רבות נעימות וטובות, שבת שלום ובברך. עם המשפט האלמותי והעוצמתי, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ.